תודה. לחיים, לחיי היובל, שיהיה לכם עוד 50 שנה טובות. وخرجي ودعت إن شاء الله يا أنيني على أنواع وخرجي ودعت إن شاء الله يا أدانا لاش أدانا ليش كل الزمان أدانا ليش أدانا ليش كل الزمان هاجبي يوم عليا وترحب ويروقا شاداب هاجبي يوم عليا في قعدي شهلا تخيط שהחיינו וקיבלנו והגענו לזמן הזה. באמת להגיע אחרי 50 שנה במעמד נפלא כזה של חתונת הזהב של אחי הגדול, זה מרגש מאוד. חבל מאוד מאוד שכל אותם האבות, הסבים, לא נמצאים במעמד הזה לראות איזה משפחה הם השאירו כאן נכס עצום, משפחה אדירה, משפחה ענפה, משפחה שמאוד קשורים יחד, איזה 50 שנה של נישואים, משהו זה ציניה ושלום, זה אחד סיר מכסה, אחד משלים את השני, וזה כל הזמן, לכל אורך הדרך. זה ועם תקיעת הבדיחה שלה פתאום באמצע כדי לרצות את אחי, או שאחי רוצה איזה משהו והיא מרצה אותו בצורה אחרת. וזה לכל אורך הדרך, זה מלווה אותם, ובאמת זכו לגדל משפחה לתפארת, בנים, צאצאים, צאצאים. אני מברך את אחי ואת רעייתו ואת כל המשפחה כולה, שהקדוש ברוך הוא יתמיד בריאותם, יאריך להם בטוב, שנותן בנעימים, ויצליחו לרבות נחת מכל אמן, אמן כן יהיה. يوفي ايوه עכשיו אנחנו נעשה לו את הספר הזה. יאללה. تعال تشوف لي معك تشوف لي معك. على الباب لا جا الشيطان وخشعي على الباب لا جا الشيطان هجبي يوم שנה טובה, חג שמח, אנחנו רוצים לאחל לסבא וסבתא הרבה מזל טוב, הרבה מזל טוב. מי ייתן ויזכו לנינים, אינשאללה. הרבה בריאות, וכושר, ושמחה. נשיקה? אוהבים אתכם. לחיי הזוג הצעיר, אנחנו מברכים אותם לחיים ארוכים עד 120, שיהיו בריאים, שיהיה כל טוב. אושר ובריאות, אמן.
سبحان خايفني ذوين عميان وسوسا وسمحا يسقينا خاعم عصم رصيان سنوران بن الصيان وهللويا מספר לו שהוא הכיר את בנט אל-חאסר. שימש. אבא מאוד שמח. למה? בגלל שהוא מכיר את בית אל-חאסר מתימן. בשבילו זו הייתה שמחה מאוד מאוד גדולה. שימש. באנו לאליכין. אני הייתי ילד קצת לפני 8, לפני החתונה שלכם זה. ואז נצרחתי אחרי אבא, ואנחנו ישנו בבית של עמרם דחבש, הדוד עמרם. והלכנו לבית של ג'די שואו. עכשיו אבא הלך עם עמרם ועם ג'די שואו ועוד, הלכו לבית של הסבא סלימן בשביל לקנות ציוויה. והתחיל שם משא ומתן של קניין. סלימן הסבא ביקש הרבה כסף, 1,500 לירות, בזמנו 1,500 לירות זה המון המון כסף.
זה סכום של עבודה של כמעט של שנה עבודה. אבא שלנו היה עובד מאוד קשה, והם ילדים קטנים, מטופל, ואין את הכסף הזה. אבל טוב, מה יעשו? נכנסו למשא ומתן. עד שעה מאוחרת בלילה, אותי הם לא רצו לקחת לשם, הרדימו אותי, היה להם איזה קוד של הרדמה. בואו נספר לך איזה סיפור יעזרי, וסיפרו לי סיפור עד שנרדמתי, והם קמו לקחו את הרגליים והלכו. הם נשארו בבית של סליימן, עד שעה 2 לפנות בוקר, עד שהגיעו לסיכום שציביה שווה 500 לירות. ואז אבא שילם 500 לירות בשביל ציביה, וזה היה שר. ואבא בבוקר אני קצת כעסתי למה שהם לא לקחו אותי. אז הוא אומר לי, אתה לא יודע מה היה שם, ויכוחים וזה, ואתה זה, בשביל מה לבוא וזה, היה מעניין לראות מה קורה, סך הכל הייתי מאוד אוהב להתעניין בכל דבר ובכל פרט. טוב, החליטו על זמן החתונה, באנו לאליכין, אז הכינו את המקום, הכינו את השטח שם, את המגרש, התחתנו במגרש הם התחתנו. ואז עשו שם, בנו במה בבלוקים, ושמו קורות של עץ לבן, שזה יהיה המעמד בבמה. ואז על הבמה הזאת עשו את המעמד של החתונה. אני זוכר שהיה רדיף, מה שאנחנו קוראים לזה טלית, שפרסו עליהם, ואת הרדיף הביאו מתימן. והרדיף היה כל מיני צבעים, חבל שאין תיעוד לאותו המעמד, זה היה מאוד נפלא. היה כל מיני צבעים בטלית. אז באותו זמן אבא אמר לי שהיינו עושים הורגים, הם היו במשפחה של הורגים, אז הם אמרו שהם הרגו בטלית 16 צבעים. היה להם 16 לון, על כל תקאונות, כך היה מסתובב, על כל נקישה 16 צבעים בתוך הטלית. היה מאוד מאוד יפה, הרקע שלה היה שחור בסיסי, ושאר הצבעים היו מלובים. ואז באמצע הלילה ירד, מה ירד? ירד גשם, ואז ברחנו מהמגרש, נכנסנו לתוך החדר. החדר היה נראה בעיניי גדול ומתמלא מסביב. הייתי שם בזמן האחרון, זאת אומרת לפני תקופה, ראיתי כמה זה קטן, אבל ראיתי בגלל שהייתי קטן, נדמה לי החדר גדול. הייתה שבת מאוד מאוד נפלאה, היה מעמד מאוד יפה כל השבת. אני זוכר כששחטו שני עזים, ששחטו שתי עזים בשטח. מורי סייני בא ושחט, מורי סייני הוא עשה את הקידושים גם כן. והוא שחט את שני העזים, ואז ג'די שאול והמנוח אבא שלי ישבו לפשוט את העור ולטפל בכבשים. אני רציתי את העורות, אז הם אמרו קודם כל צריך למלוח את העורות ואחר כך תיקח אותם. למחרת באתי, אז אומרים לי, החתולים באו אוכלו את העורות. וככה העלימו ממני את העורות שרציתי לקחת. ואז הם שלחו אותי לבית של מורי סייני עם הריאות שהוא יבדוק אותם, לראות אם הן כשרות. זה מה שאני זוכר טוב מאוד. ומה שהיה מאוד מעניין, השמחת חיים שהייתה, השמחה המשותפת שהייתה. כשלקחו את ציביה למיגו, אז לקחו אותה בערב של הזה, אני זוכר, זה היה בעלות השחר, ולקחו אותה ונשים, על הראש שלהם היה מזהר עם בחור ועם וגיד גם כן, ושרו לה וליוו אותה מהבית עד למיגו. המיגו הייתה ליד בית הכנסת באליכין, ואז כן, זה השחט מה שאמרנו על השחיטה. ואז בתור ילד קטן, כמובן שניסיתי להידחף לראות, אני רואה נשים שרות ולוקחות אותה בספר וריקוד. הגעתי לשם, צעקו עליי, זרקו אותי משם מהאזור, ואז התרחקנו כל הילדים משם. אבל ההוואי של הנישואים זה היה משהו נפלא, כי סך הכל כולם שמחו יחד, כולם היו ביחד, והייתה חדמת חיים, מפני שעדיין האנשים האלה הם באו מתימן. אחר כך שלום וציביה עברו לגור ליד הדואר, היה להם חדר בגודל של 2 מטר על 2 מטר, ואז לא רק מספיק שהחדר קטן ואין מקום לזוז, עזרי עוד בא נדחף לשם, מתביית אצל אחיו הגדול, זה שם המלכות. מה שציביה אומרת לי, אני אומר לה, אסמעי,
البيت مش حقك، البيت حق أخي، سيري من أنا اخرجي من أنا. الزغران بتريان الكتان زي משהו. אחר כך הם רכשו את הבית הזה, בבית הזה היה גם כן חדרון וחצי, היה שטח כאן, והיה לנו שטח לזרוע, ושטח לגדל תרנגולים, לעשות טבון. אני זוכר, כשהפכנו פעם ראשונה את האדמה, היה כאן חילפה, מלא חילפה, ואז החליטו שלום וציון להפוך את האדמה, והם ישבו להפוך את האדמה. כשהפכו את האדמה, אז יצא נחש, אם אתה זוכר, יצא נחש באזור הזה זה היה, ואז בהם כולם נרתעו, אבל שלום עם הטוריה קראת לו את הראש בהכה אחת וככה מת הנחש. מה שיש בזיכרוני, דבר שקצת זה לא משמח, זה היה שעמדתי ליד הגדר ועברה אישה אחת ניצולת שואה, הייתה חשופה, ואז בזרוע שלה היה כתוב את המספר, ואני לא ידעתי כלום, אני ידעתי רק בתלמוד תורה, לימד אותי המורי, שאסור לכתוב כתובת קעקע על הגוף. אז אני אמרתי לה, את יודעת, אני אגיד לך משהו, אל תיפגעי ממני. המורי שלי לימד אותי שאסור לכתוב על הגוף כתובת קעקע. הגוף שלנו זה גוף, זה דבר מקודש. אני לא יכול לעשות בגוף שלי את הפעולות האלה, את הדברים האלה. ואז היא ברוב החוכמה שלה, היא ענתה לי תשובה מאוד מאוד חכמה. היא אמרה לי ככה, תראה, אתה ילד קטן, אני לא יכולה להגיד לך כלום. אבל מה שאני מאמינה, כשאתה תתבגר, תגדל, אתה תבין מה זה המספר הזה. זה מה שהיא ענתה לי, היא עמדה כאן, התפעלה לראות איך שבחורים צעירים, שלום וציון, יושבים לעבד כאן את השטח, לעבוד וזה. מי אתם בתוך המשפחה מכירים את המרץ הנפלא של ההורים שלכם, וכל הזמן זה לעבוד, לבנות, עשייה, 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 כל הזמן עשייה. וככה הם חינכו את הצאצאים, להגיע לכל הזמן לשלבים של עשייה, לשלבים של צמיחה, כי זה באמת התכלית. לכן תראו, משפחה בלי עין הרע, משפחה ענפה, משפחה מפוארה. עונג גדול לנו כל ה50 שנה האלה, עד 120, להיות עם שלום וציוויה. יש הרבה זיכרונות, הרבה שובבות שלי, בגלל זה נתן את הזיכרונות של כל הדברים האלה. כי אם הייתי ילד רבות, אני זוכר את כל התקופה להגיע לכאן. סך הכל בכל החופשים, זה היה הבית השני שלנו לבוא לכאן, לנופש, היה מאוד מאוד נעים. לקום לעשות סבאיה, אמא קמה בשעה 3 לפנות בוקר לעשות את זה. אין דבר כזה לישון עד שעה 8, עד שעה אני יודע מה. ב3 היא קמה, היא עושה בצק, עושה סבאיה, ומכינה את זה. עושה עשית, אנחנו עושים בית כנסת 5:30-6, הכל מוכן. סמנה, לקחת את העצים של הזית משם, לשרוף את זה, לעשות את זה גחל, להכניס את זה בתוך צנצנת, ולזכור את הצנצנת, לאטום אותה, והצנצנת מקבלת את הריח של הגחל, ואז היא יצקת לתוך זה את החמאה הרתוחה, הייתה מערבבת עם זה חמאה, לפעמים מרגרינה, לפעמים דרימה וזה, והאוכל הטעים ביותר זה היה ליצוק את זה על הקובאנה, או לאכול את זה עם הסבאיה, או עם הגלוב, או עם החפוש, כל הדברים באמת שזה מאוד מאוד נחמד להיות בחברתם של אחי הגדול, השם ישמור אותו ורעייתו הנפלאה. כאן כולם זה היה הבית שלהם השני, כל המשפחות, הם הרגישו לב פתוח, הרגישו את השמחת, את החדמת חיים בתוך הבית כאן. מה שנשאר לאחל, בורי ומדי, גת, זה עוד איזה, ואבא היה לו טקס, אתם לא יודעים מה זה מושג של לעמר בורי. לעמר בורי פירושו לבנות, להכין את הבורי. אצל אבא הוא היה מאוד מאוד פדנט, היה מאוד פדנט, אי אפשר להזיז אותו בכללים שלו, זה היה דבר מאוד פלא. כשהוא היה אפילו מבעיר את הגחלים בתוך המוגד, המוגד זה כלי שהיו מבעירים בזה את הגחלים, הוא היה בונה אותם בערימה של פירמידה כזאת, ושהגחלים הם יבערו בצורה מאוד נכונה. וכשהוא היה מרטיב את התתן,
הטבק, אז זה היה כמות מדויקת של מים, ואי אפשר לשים יותר. וכשהוא שם את זה בתוך הבורי, צריך לסדר את זה בצורה כזאת. כשהוא שם את המים בתוך המדעי, צריך לשמוע את הקרקור של המים בדיוק. ואיך להניח את הבלבלה, שתהיה בצורה כזאת. ולהניח את הקסבה. וכשהוא שם את הגחלים על הבורי, זה היה בצורה, הוא מעמיד את הגחלים במסדר. ממש אחד ליד השני בצורה מאוד נפלאה. הוא לא נותן לאף אחד לגוע, לעמר לו על בורי. בזה אתה תצרוף לי את הבורי. זאת אומרת, את הישיבה, את אותו החן. והם מאוד מאוד, ואת הגפשה, כל דבר בצורה מאוד מסודרת, ואחר כך לשבת, תחזינה, בצורה מאוד מלכותית, בצורה אצילית, באמת שמתאימה למשפחת מנסור, למשפחת חסר. גם כמובן, הבית באליכים, זה היה בית נפלא, של ברוך וסלימן. זה היה בית שלא פחות מאשר הבית שלנו. כל בחופשים, אני אומר לכם, היינו כל הזמן נמצאים שם. והיה בית מאוד חם, אימא מאוד גדולה הייתה ברוכו, אישה מאוד ענקית, היא אשת רוח, אשת עשייה, אישה שידעה כל דבר מה היא רוצה מכל אחד, מה היא רצתה מעצמה, מה היא רצתה מהילדים שלה, ותמיד בצורה מופתית ונפלאה. זה היה הבית של ברוכו, שם גדלה ציביה שמשמור אותה, ובגלל זה היא קיבלה את החינוך הנפלא הזה כדי להעניק לצאצאים כמו האמא הגדולה ברוכו. מה שנשאר לאחל לאחי הגדול השם שמונה חיהו ולגיסתי הנפלאה שיאריכו ימים ושנים עד 120 שנה מתוך נחת ובריאות, כמו שרבי שמעון בן יוחאי אומר בזוהר, ותאריך לן חיים בדימו. זאת אומרת, האריכות ימים שאתה תאריך לי, אתה הקדוש ברוך הוא, תאריך לי את זה שיהיו ימים של בריאות, ימים של שלוות הנפש, ימים של סיפוק מהצאצאים, לראות את השבט הנפלא הזה, את הילדים הנפלאים. ברוך השם, אני בטוח שהרבה בתים הם שואפים להגיע לצאצאים, לילדים כאלה נפלאים, לנכדים כאלה נפלאים, בחורי חמד, בחורים עם רצון להגיע להישגים מבחינת לימוד, מבחינת עשייה, שזה סך הכל היה המושג של משפחת מנצור. זאת אומרת, מה שאנחנו יודעים כל הזמן, זה היה אנשים שפעילים לטובת הציבור, אם זה במסגרת של הוראה, אם זה במסגרת של חסד. בזמן שסבא היה עשיר, זה היה בית פתוח לכל מי שרצה. זה יהודים וערבים והכל, הבית היה שם פתוח. היה מעלם אחד לראש העין, בגיל 112, הוא אמר לי, אתה לא יודע מה זה. אומר, אצל סבא שלך היו נכנסים מי שרצה. מי שרצה בדרך סעיד נכנס לתוך הבית כשהיה תקופה של העשרות. אומר, זה פתוח לכל, בכל מכל כל. או שמחבוב אמר לי, אומר, מוצאי שבת כל הילדים מתייצבים אצל סבא שלך. כשלא היה לאכול זביב, צימוקים, סבא חפן לכל ילד זביב בכדי שיגיד, אליהו הנובי כך וכך פעמים במוצאי שבת. ודאי שכל העשייה לטובת הציבור, הרצון לגדל בתוך הציבור, זה מה שעוזר לנו, אנחנו הצאצאים, להמשיך את דרכם הנפלאה. אנחנו שוב נאחל להם בריאות ואורך ימים ושנות חיים בשלווה. אורלי, אנחנו ניגשים לעשות סברי מורונן ולקרוא את הכתובה וזה, ואחרי זה נעשה והללויו וככה ומה שיהיה. סברי מורונן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא בריא ג'ובה. תשקיע את הכלה. סגי מלאתך יא סאלי. עכשיו נקרא את הנוסח של הכתובה.
בשם רחמון, בשם אשר לא אג'ד אללה רמם על כל מרחוב אללה בשם الله ونوم الله ويا شمس الله ونصام صلاح وحسد وحمد من كل شاء الله لا حوض ولا كلون خلق الله أن يقولوا زرع إسرائيل استغلوا يوسيسوا يسمعوا وخشش نفريحوا وخبس مبيحوا ويبنوا ويصلحوا كي ويبنوا ويصلحوا موسو يشو موسو ضب ويوفقروا صان مادنوي ما يذبوهن حلثوات ومادنوي يشو مسكولات اي بربيعي بشبوت شو حلم معز سكوت شنة تشع شو حمشي مشانو لنسوي مشان شولم بربي بشا منصور عمصبيو بدربي سليمان الحاسر هو مرة لفنا حمشي مشانو ويبني كذا ما شاوي إسرائيل وانا في الحوازن وفي النسوة خلق الواسور في خوقيام كل الدمري كما شام وعبروا وهبي وصاصي وبني باني وبني وبني باني سمحي ومؤشرين بعد العالم عالمين ما يقولش مرخو يثبتوا عليهم ويجمع الكل حد واحد ما يمقرش كذو وذنو يشمع يحيي وشرب وراس وغني رسل إبراهيم كل شرير وبرير وامد ويصيب ونخر وقيامه بمير أمرنا ذهن لي مرجع بارك مير أمرنا ذهن لي مرجع جبر مير أمرنا ذهن لي مرجع دور مير ولن يقل سوسان وقل سبحة قل حاثان وقل كذا قلوا يدي ذموي علسوا فهذن في خل يسميع خمه الحام الشوق الاثباع ثخم سيانا أريثم واسس للباخم واسوالي خم كداشة راحنا ولا الويا مكن الكتبوا درجة كل شيء يكتبوا אני בואו, אני בואו, אבל אז יש לו הרבה משקל. אני יודעת, זוכרת במעון. לא ידעתי, וכמה זמן היית שם? עשינו, ילד בן 8, עשינו עגבניות, עשינו טבון, עשינו, מה לא היינו עושים? חוויות. הכל, סברס. ילד, ראוי.